סיפורים חשובים, עובדות חשובות, שמעבירות דברים שלא קיבלנו בבית הספר. לא קיבלנו בתוכנית הלימודים. כשם שלא לימדו אותנו, גם בחינוך גבוה. נתתי הרצאות לפני מורות ומורים להיסטוריה. למה באמת היטלר היה נגד היהודים? מה הוא רצה מהם? מה הפריעו לו? אבל הדברים כתובים כאן במיין קאמפף. זה הספר יצא רק לאחרונה, התירו לתרגם מיין קאמפף בעברית, זה אסור כל השנים. אבל יש לי תרגום קודם יותר שיד ושם תרגם קטעים, להם היה מותר. היטלר טוען בספר שלו שהיהודים הם קומוניסטים. הם עשו את המהפכה ברוסיה. הם הרגו שם 30 מיליון רוסים, את כל האינטליגנציה, בצורה אכזרית ונוראה. ואת זה הם רוצים לעשות לכל העולם. הארץ הבאה בתור זה גרמניה. הם הקימו את המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית הגרמנית, וזה נכון. אם אנחנו לא נתגבר עליהם עכשיו, הם יחסלו אותנו וישחטו גם כאן 20 מיליון איש את כל האינטליגנציה. וכך הם הלכו מארץ לארץ. כשבסופו של דבר האינטליגנטים היחידים, החכמים היחידים, יהיו רק היהודים. והוא חוזר על זה הרבה פעמים, שלא תהיה טעות. והוא צודק. את המהפכה ברוסיה עשו היהודים. את הצבא הרוסי בנה טרוצקי, שהיה גאון עצום. שונא ישראל שלא היה שני לו. הוא הקים את היפססקה הבריה, המחלקה היהודית של המפלגה הקומוניסטית, שחבריה הלשינו את האבא ואת האמא, את האח ואת הבן. מי שיש לו סידור או אפילו ספר ללימוד עברית, אני כבר לא מדבר על תפילין ומקווה, את הכל הוא הרס, מה אצל היהודים, אבל ודאי אצל הרוסים. בתמונה של פוליט ביורו הראשון, זה כמו הממשלה ברוסיה, מתוך 13 חברים, 6 יהודים. מי הקים את הקג"ב? לפני כן קראו לו אין כבודה, יהודים. אם כן הדברים טובים מפורש. הוא לא שנא את היהודים בגלל שיש להם פאות. הוא לא שנא אותם בגלל שהם שומרים מצוות. בגלל שהם קומוניסטים. והוא כותב כאן בצורה ברורה. היהודים הרסו את הדת ואת האמונה. הם הפיצו בגרמניה את הכפירה באלוקים. כך הוא כותב. אני מרגיש שליחו של אלוקים לחסל את היהודים. כי הם כופרים בו. את זה הוא כותב כאן. אתם מבינים עכשיו למה לא לומדים את זה בית ספר? כי מי כותב את תוכניות הלימודים? אותם שמאלנים. הם ודאי לא יכתבו שהיטלר רצה להרוג את היהודים בגלל שהם אבות השמאל העולמי ואבות המרקסיזם, קומוניזם, לניניזם. אבל את זה הוא כותב. הרסו את כל הערכים. הרעילו את כל הספרות והתיאטרון. מי זה אותם? יהודים שומרי תורה ומצוות הרעילו את התיאטרון הגרמני? מתוך 9 עיתונים גדולים בגרמניה, 7 היו של יהודים. היה אחד מגדולי הקומפוזיטורים בעולם, וגנר, שעד עכשיו אסור לנגן את המנגינות שלו. עד עכשיו הוא בחרב. כי הוא היה אנטישמי, הרבה לפני תקופה נאצית. ואותי מאוד מאוד עניין מה הוא באמת אמר. אז האוניברסיטה העברית הוציאה את הספר שלו, בתרגום לעברית. אז אני אגיד לכם מה הוא כותב שם. אני את היהודים לא אוהב, את הדתיים לא אוהב, אבל מה אכפת לי? את היהודים שעזבו את התורה ואת המצוות ונראים כמו גויים, אני שונא. כי הם נכנסים לנו בתוך החברה והורסים לנו את התרבות ואת השירה ואת ההוויה הגרמנית. את אלה שהתנצרו, אני רואה בהם גיס חמישי. גיס חמישי שעתיד להרוס את כל האומה הגרמנית. אם אנחנו לא נתגונן מהם, מעכשיו הם גמרו עליהם, כי הם מחופשים לגרמנים, אבל הם לא גרמנים. הם יהודים יישארו גרמנים. אז אתם מבינים למה אסור כאן לנגן אותו וללמד את מה שהוא אומר? בדיוק כמו שכאן כולם שונאים את חוקי נירנברג, בלי שהם לא יודעים מה זה. יוברג! נירנברג אמר שהיהודי אסור להתחתן גויה, אז בטח שמי שמלמד כאן בכל בתי הספר זה גזענות. להגיד שיהודי שונה מגוי זה גזענות כאן במדינה הזאת, לצערי. נירנברג סך הכל העתיק מה שכתוב בתורה. וגנר סך הכל אמר מה שכתוב בתורה.
יהודי זה יהודי. גם הוא מתחפש. גם הוא מתנצל. ישראל שחטא ישראל. אתם, הוא כותב, אנשים רחמנים. אנחנו אנשים אכזריים. אתם הורסים לנו את התרבות. כן, ככה כותב וגנר. ולכן כל הספר שלו מכוון כנגד המלחין מנדלסון, שאביו המיר את דתו, שהוא היה בן 5 בלט הנצרות. הוא כותב לו, תשמע, אתה חושב שאם אתה מדבר גרמנית והתנצרת, נהיית גרמני? לא. השירה שלך היא בכיינית. המוזיקה שלך היא לא אותנטית. ואתה מרעיל לנו את התרבות, כי אנשים חושבים שזה מוזיקה גרמנית. מוזיקה גרמנית מלאה גאווה, ואתה לא יכול לעשות את זה. ולכן אתה נקרא אויב התרבות הגרמנית. אז הוא לא צודק? בטח צודק. בטח צודק. אתה בחרתנו מכל העמים, נכון. אנחנו ענבים, רחמנים, ביישנים, נכון, על זה גאוותנו. אז תבינו שהדברים לא קרו סתם. לא במקרה היו. התראות לא חסרו.